בוא אל המצלמה. טוב, עשו אותנו. יו! ניס! מה קורה לך? אתה בסדר? בסדר? אני נועם אביטל, גר בנתניה, בן 22, משרת בגבעתי. ככה שאבא שלי הוא יליד הארץ, נולד בארץ, אבא בשייטת 5 שנים, היה לוחם מן הבניין. ובעקבות הסיפורים שלו תמיד היה לי את הזיקה הזאת ואת החלום שכן לשרת בצבא ולהיות בצבא. וברגע שהם פתחו את העסק, פתחו עסק בארצות הברית וחזרו לשם, אז כביכול נשארתי עם החלום שלי של הצבא פחות קטן, וכשהם הלכו אז אני נשארתי פה לבד קצת, וכשספרתי לכם השטויות קצת התחילו, כי אני פה לבד ומשעמם, ומחפשים קצת שמח, מחפשים אקשן. אז הציונות באמת שבאה מהבית משכה אותי לכיוון הזה, שהגשמתי את זה. אתה נולדת שמה, בארצות הברית? נולדתי בארצות הברית, כן. ובאת לגור בארץ, ואז חזרתם שוב לשם? באנו כל המשפחה, עשינו עלייה לארץ, היינו פה כמעט 5-6 שנים, ואז פשוט כל המשפחה חזרה לשם, ומאז אני נשארתי פה. זאת אומרת, הלכתי לבקר אותם הרבה, המון, אני טס כמעט כל שנה, טס המון לשם, אבל כאן כאילו אני נשארתי פה. היה לי תמיד הזיקה הזאת לעשות צבא, אז כן. וכשהם חזרו לארצות הברית, גם הייתי בקושי בכיתה ד' ואמרתי כאילו, אין מצב שאני לא חוזר לשם. אני ישראלי, נשארתי ישראלי לכל דבר. לא יודע איך להסביר לך את זה, פשוט אוהב את המקום הזה, אוהב את הארץ ולא מוכן לזה. עצמאית, להישאר בארץ, נקודה סוף, בלי שאלות, בלי התלבטויות. לגבי מה אני אעשה, אני צריך להתחיל ללמוד. יש לי כיוון, יש לי שאיפות, אבל אני שומר אותם לעצמי. גר עם שותפים, עוד 5 שותפים, אנחנו 6 חיילים בדירה הזאת. זו דירה של האגודה למען החייל, דירת האח קוראים לזה. שאתם רואים שיש פה שותפים, אני לא משלם עליה כלום. אני פשוט מקבל אותה ככה, עם המחשבים. ברור שמה שאתם רואים פה זה גזורים של אנשים והספות וזה, זה לא מגיע ממש ככה. טלוויזיה, דברים קצת אנחנו מארגנים. איך אני עם ההרצאות היומיומיות שלי, לא פשוט, כאילו... מזל שלי שאני יוצא פעם בשבועיים או פעם בחודש הביתה, ככה שהבזבוזים זה... אני מצליח להסתכן עם הדבר הזה, אבל זה לא פשוט. כביכול התחלתי להיות טיפה יותר עצמאי, לגור לבד יותר, לעבוד, לשלם לעצמי את הפלאפון ואת השכר דירה, וככה שלב מאוד שלב. כמו שהסברתי לכם, הגעתי לצבא עם גב די חזק, בגלל שהייתי לבד תקופה ארוכה ובניתי את עצמי ועבדתי לבד והחזקתי את עצמי לבד, אז כן היה לי גב חזק, אבל אני לא אשקר לכם, אני אגיד לכם שאף גבר או אף בן לא מתגעגע להורים שלו. אז כן, פה ושם בלילה ככה חושבים ומתגעגעים, אבל לפני הצבא, זה שנה לפני שהתגייסתי, 1.5 כמעט לפני שהתגייסתי, איכשהו הגעתי לאיזו תוכנית אחריי של כל מיני חבר'ה כאלה שרצים, עושים אימונים לפני הצבא, אני יודע. הגעתי לשם פעם ראשונה, שם איזה בחור בשם רועי, לאט לאט ככה נשאר, התחלנו לדבר, אימון, 2, עוד אימון, לאט לאט. ואז סיפרתי לו פשוט שאני רוצה להתגייס, עדיין גם הייתי די יחסית גדול לזה, הייתי כבר בן 18 ועוד התגייסתי.
הסברתי לו את המצב, את כל הסיפור החיים שלי בגדול. וראינו שיש עם זה בעיה וצריך להתחיל לעבוד על זה מול הצבא כדי שאני אוכל להתגייס. באתי לבתי משפט, עזר לי בדיונים וחתם לי ערבויות ועזר לי המון גם בפיזיות של הדברים, בעבודה לפני הצבא, בהכנה, בכושר הגופני וגם אם זה בפנימיות שלי, לעבוד על עצמי, להירגע, להשתלט, להיות בן אדם טוב ולתרום לחברה. בחבר הכי טוב שלי, הכי קרוב אליי, שאני יכול, שהוא יודע עליי הכל, הוא יודע מתי קשה לי, מתי קל לי, מתי אני מרגיש שבוז מהצבא וכבר אין לי כוח. ביחד הלכנו דרך ארוכה, כמעט שנה וחצי, עד שהגעתי לאחרי לגבעתי, והגיע היום המיוחד שהתגייסתי. סיכת צניחה, זאתי, זה סיכת, מי זוכר? זה סיכה של הגצ"ר, של הסיירת כביכול. של היחידה. אז זה סיכה של גבעתי, כל לוחם בגבעתי יש לו סיכה כזאת. זה סיכה מסווגת. חלמנו להגיע לסיכות האלה אחרי שנה וחודשיים, וזכרתי, ירקנו דם בשביל השטויות האלה, תאמינים? בשביל איזה חתיכת ברזל אחי שתהיה לך פה. אני ורועי ביחד, שאנחנו הולכים על זה עד הסוף. תאמין, עברתי בדרך הזאת חרא, באמת היה לי קשה, כאילו, אתה פשוט בא לשכת גיוס ואומרים לך, לא, אחי, לא רוצים אותך. במילים האלה, לא, אתה יכול לקחת את הדברים שלך ללכת, וזה באסה וזה קשה לשמוע דברים כאלה וזה מעצבן. ברגע שהצעתי לעצמי שאיפה וביצעתי אותה, אז הייתי שמח, ואחרי זה השאיפה הבאה הייתה להגיע לסיירת בגבעתי. וזה גם משימה לא קלה. שאתה רואה אנשים נשברים ועוד בן אדם נשבר ובסוף לשרוד את זה, וזה גם מטרה שהצבתי לעצמי. ועוד מטרה אחרי זה לסיים את הסוף מסלול הזה של שנה וחודשיים, שזה מטורף, שאנשים גם בדרך נופלים, אבל זו מטרה שהצבתי וסיימתי. ועוד מטרה זה לצאת לקורס מ"כים, שזה גם לא פשוט, כי זה בוחרים ככה אנשים בפינצטה וזה. וגם את זה סיימתי, ולעשות תפקיד כמו שצריך. ועכשיו עוד מטרה, השאיפה הבאה שלי זה לסיים את הצבא בכבוד כמו שצריך. ואנחנו נחכה שזה יקרה ונמשיך לשאיפה הבאה. אני בטוח שייקח המון זמן שאני אגיע למטרה שלי. זאת אומרת, דברים לא באים בקלות. כאילו, המטרות שלי הן מטרות די גבוהות גם, ואני יודע שלא קל להשיג אותן. אבל אני בטוח שיבוא היום ואני אשים את החותמת, אני אקבל את התעודה הזאת, את הרשימות הזאת להגיד, עשיתי את זה, עובר, הדבר הבא, מתקדם לעוד שלב, עשיתי את זה, עוד שלב. ואני חושב שזה אחלה דרך לעבוד בו בחיים, להציב לעצמך מטרות, להגיע אליהן ולהציב הלאה. רועי רז, אני בן 29, הדרכתי באחריי, שנתיים ריכזתי מחוז באחריי. בסדר, מה אתה הולך לטאבו עוד מעט, אה? סתם. כן, עוד 4 חודשים. חבר'ה, עוד 4 חודשים, בואי הולך לטאבו. מה שבטוח יהיה לך ילד הכי... כן. אחרי החינוך של כולם. שיהיה בריא קודם. מה צריך להשלים בבגרויות? לא בבגרויות, יש לי 11 שנות לימוד ו8 חודשים. אוקיי. ובבגרויות יש לך בגרויות מלאות? יש לי תעודת בגרות עם תלויות ציונים בשנה, יש לי תעודת בגרות. אבל מבחינת שנות לימוד היא לא יודע איך זה התפספס באחד הפנימיות שהייתי. איפה שזה התפספס, הוא רשום לי 11 חודשים, 11 שנים ו8 חודשים. ואם לך 12, אז אין לך 12, שאני מחסר לך יום אחד או חודש אחד, אתה צריך לעשות קורס להשלמת... השיחה הראשונה שלנו, באמת, מאחורי השער, בצד הכי... כאילו לא בשער שקרוב לכניסה, אלא בשער. אני גם זוכר. אחד לאחד, כאילו. ותבין, היה לי מאות שיחות, והייתי מדריך שנתיים, עברתי הרבה חניכים, היו לי מאות שיחות. אני זוכר את רובם, אבל כאילו את זאת אני זוכר, באמת, כאילו זה היה אתמול ממש. אני גם זוכר את זה. רגע מכונן. כן. כן, גם היה, כאילו, היה קטע, אז היה... למה השיחה הזאת הייתה? כי הוא לא שם עליי בהתחלה באימונים, כאילו, בהתחלה. מה זה לא שם? כאילו, אמרתי, יש חוקים לאימון, יש כללים, בוחן אותם כל הזמן. ואני זוכר שדיברנו על הקטע הזה, שהיה אימון שעשינו אימון שקט.
לא מוציאים מילה, לא עושים כלום, והם קיבלו משימות, והם היו צריכים זה, וכל פעם שמישהו עבר על אחד מהחוקים, דיבר וזה, אז הוא לא יכל לתרום להשלמת המשימה, והיה צריך לעמוד בצד. ואני זוכר שהיה קטע שנועם לא שם על זה, כאילו, ודיבר, או אני לא זוכר מה, וראה שאני רואה אותו, ואני ראיתי אותו באמת, ולא אמרתי לו, רק הסתכלתי עליו כאילו במבט כזה מוחזר, ולא אמרתי לו כמו לכולם, אמרתי הולך לעמוד בצד, לכל מי שדיבר אמרתי הולך לעמוד בצד. ואז אני זוכר שדיברנו על זה גם בשיחה, כאילו, הוא שאל אותי, תגיד, למה לא הענשת אותי בזה? עכשיו אני נזכר. עכשיו נפל. למה לא הענשת אותי כאילו כמו את כולם בזה? כאילו, דיברתי, למה? צריך מה אמרתי לך? שיש כאלה שלא צריך לדבר איתם, יש כאלה שמספיק שאני מראה להם את המבט, מספיק שאני זוכר. תשמע, זה חשוב, מה שאתה עשית שם זה שינית את החיים שלו. בזכות קצת לחץ. לא חושב שיש הרגשה יותר טובה מזה. זה הרבה החלטה של נועם גם, כאילו... לא משנה, אני עזרתי לו, כן, אבל... זה בשירה שלך, ברור שאם צד אחד לא ירצה, כאילו, אז צד השני משהו לא יעשה. היו לי לא מעט מקרים של חניכים שלא משנה מה עשיתי וירקתי דם איתם, לא עשו תהליך בסוף. כאילו, זה המון עניין גם של בגרות של הבן אדם, אבל לגמרי, כאילו מה שאני, או התפיסה שלי, כן, היא לעשות הכל כאילו בשביל לאפשר לבן אדם לעשות את השינוי אם הוא מחליט לעשות שינוי. כשאם היו אומרים לנועם, בסוף אחרי כל התהליך, הצער היה אומר לו, לא, אנחנו לא רוצים אותך, אני לא יודע איפה הוא היה היום. כלום. הגעתי מאפס, אתה מבין? לא קצין, מקס, סמ"ר, כל חוקים, לא ידעתי כלום. אתה מבין שהיום נועם סמל של צוות לוחמים, זה וואח הדבר. זה וואח הדבר, זה וואח התפקיד, זה אחריות, זה מטורפת וזה... זה לילות בלי שינה. זה לילות בלי שינה. זה מדהים. רגע, אז איך אתה מרגיש שאתה רואה את נועם, את הילד שהכרת, הבחור שהכרת שילד בעייתי ועושה מה שבא לו וזה, וצריך את הדרך שלו לטפל בו, דרך מיוחדת בשביל להבין אותו, ומה אתה רואה אותו סמל של... אין דבר יותר כיף מזה, אתה יודע, כאילו זה... ההשקעה משתלמת, כאילו ההשקעה שלי השתלמה, וזה כיף אדיר, זה גאווה וזה כיף אדיר, וזה מדהים, ובשביל זה בסוף, תראה, אחד הדברים הקשים בתפקיד של מדריך, זה שלוקח המון זמן עד שקוצרים פירות. לא יודע מלא איך זה לראות כאילו את נועם היום, סמל, וזה ואני מתמלא גאווה. ושאם הוא צריך משהו כאילו, אני פה בשבילו. מה קיבלתם מהקשר שלכם, מההיכרות שלכם? נועם, ברור לנו מה הוא קיבל, אתה יותר מה קיבלת? כאילו מאוד ברור לי. זה נתן לי המון, זה נשמע קצת מצחיק, זה נתן לי המון ביטחון באיך להיות אבא. אפשר. בורחת ואין רודף עד מחר עוד מעט ילד רץ אלייך מחבק אותך נקיף את הפארק, רק להפסיק לחשוב. אנשים עייפים רצים ברחוב, היינו פה כבר קודם, בתפקיד הפוך
הגדר, בין הגפנים, בין ענבי הכרם, שואלים מחבלים, מייללים, בני